את לילה הצלחת להפנט? בקלות. זאת אומרת שיש משהו בקירקי שעוצר אותם. משהו שאין לשאר הקדברות. אנחנו חייבים להבין מה זה, אריאנה. תנסה לעבור לה על הזיכרונות, אולי יש שם משהו שיתן לנו רמז. אבל לפני זה יש לי משימה אחרת בשבילך. אתה בחיים. יופי, כי עכשיו אני צריך להרוג אותך. את מה? זה... ביטוי. שכחתי שקבענו, נכון, אני... אני לא יודעת איך בנים מתנהגים במקום שאתה גר בו, אבל אצלנו אם אתה רוקד כל הערב עם מישהי במסיבה, ואז גם קובעת על הבריכה, אז המינימום זה להודיע שאתה לא מגיע. אוקיי. אוקיי, אוקיי, אני יודע את זה לאבא. זה כל מה שיש לך להגיד לי? אין סליחה, אין מצטער, אין... בואי נלך לסרט במקום זה. אני... בדיוק נפרד מחברה שלו. הוא... לא ממש פתוח לקשר חדש כרגע. אז למה הזמנת אותי לבריכה? אני לא הזמנתי אותך, את הזמנת אותי. אני מנסה לרמוז לך שזה לא ילך. תגיד לי, מה זה הקטע הזה מקודם בחניה? למה לא רצת לעזור ללילה? מה, רציתי, אתה הגעת לפניי. תקשיב רגע, דקל, אני רציתי לה... מה קרה פה? אני הגעתי לפה דקה לפניך, אבל אני מצאתי את זה ככה, אני לא יודע.